שפרגח שלי! איווה, מה קורה? 10, שבח להשתבח שמולד. וואלה, איזה מדרובח. את חושבת אני איזה אינסטלטור, וואלה, חושבת אני פרייר. אני כולה סוכן רכב אני. כניסה בין כניסה, וואלה, חכה רגע, אח שלי בא ללקוח. יבוא! שלום! אח שברג. שלום, אתה ז'וז'ו? איווה? הפנו אותי אליך מסוכנות אביס, אמרו לי שאתה הבן אדם המתאים למשימה. באמת? מהו שמך, גברת? שמי הוא עסקה מרג'ל. איווה, גברת הברשל. כן? את אשתו של אשר? כן, איך אתה יודע? אתה מכיר את אשר בעלי? אשר כמו אח שלי, בואי, תשבי גברת, בואי. כמו אח שלי, הכל אני אעשה בשבילו. תשבי, את רוצה לשתות משהו? כוס נס בבקשה. כן, ז'וז'ו, יש לי בקשה מאוד ספציפית אליך לגבי רכב שאני מחפשת המון זמן כבר. דברי, הכל בשביל אשר, כמו אח שלי, הכל אני אתן לו. אנחנו, ברוך השם, יש לנו 7 נפשות בבית, וכולם טפו, הוציאו רישיון ועדיין בלי שלילה. איך אומרים אצלנו במשפחה? נפשות פועלות. כמו שנכון. עכשיו, יש לי קצת בעיה עם 7 נפשות האלה לגבי הרכב. אני צריכה רכב מאוד ספציפי, אני צריכה רכב שיעמוד בכל התנאים. אני במקרה הכינותי מראש בבית רשימת דברים שתוכל לשרת אותי. אני אעביר לך אותם ותנסה לעיין בהם ולמצוא לי רכב שיתאים לצרכים שלי. ילדים זהירים יש לך, אה? אני חייבת לציין, הם נהגים מעולים. אני חושב עכשיו על כמה דברים. אני אבדוק, אפחס את מודו, ואחזור אליי. גברת אברג'ל, לפי מה ששמעתי, זה הרכב האולטימטיבי. בואי תראי, יש לך פה כנפיים מברזל, חסינים מפני מכות. זה מצוין בפני המכות של נעמה, כל פעם תוקעת לי את האוטו. יש פה טמבונים מפלדה יצוקה. וואי, ניתאי ישמח מאוד, הוא יוכל להיכנס בכל המדרכות. יש פה גחון מפני אבנים. מצוין, זה מפני נדב וכל פעם תוקע את האוטו מלמטה. את יכולה לשים לב שאין צמיגים, יש פה שרשרת. יופי, מצוין. עודד לא יעשו לי יותר פאנצ'רים באוטו. ויש צריח מפני התהפכות. יופי, זה אוטו יציב, זה מאוד חשוב, מאוד. כן. טוב, בוא נתקדם. מה צריך הדלק שלו בבקשה? גברת, הצריכה שלו זה 1 ל-1. 1 ל-1, יופי, מצוין. אני בדיוק רציתי לחסוך בצריכת דלק של האוטו, ללכת על משהו איכות לסביבה. יופי, מצוין, אני אקח. בוא נתקדם, אני מאוד רוצה את האוטו. כמה הוא עולה? הוא עולה $500,000. כן? ואולי תוכל לעשות לי איזו הנחה קטנה, לדבר עם הממונים עליך? גברת, בגלל שאת באה דרך ג'וג'ו, אני יכול לעשות לך אותו $600,000. וואי, זה ממש יעזור, תודה רבה. טוב, בוא נסגור על זה, תודה רבה. אין בעיה.